שתיתן אמת ליעקב. למי יש אמת? ליעקב. מי זה יעקב? יעקב ישתם יושב אוהלים. כדי להשיג מידת אמת צריך לדבק בתורת אמת ובאלוקי אמת. אם אתה רחוק משם אתה רחוק ממתח וקשת, ממחג ממזרח ממערב מהבורא יתברך, רחוק מהאמת ואין לך שום סיכוי להיות דובר אמת. אתה תשקר על כל צעד ושעל. וככל שהאדם רחוק יותר מהאמת, יותר קשה לו להודות על האמת. אם האדם רחוק קצת מהאמת, יותר קל לו להודות. טעות קטנה, לא נורא. להודות על טעות גדולה, קשה או לא קשה? אוהו. יהודה, אתה יודוך אחיך. לבוא להודות על כזאת טעות? כזאת טעות? שקלתו הוא גזר עליה גזר דין מוות. זנתה תמר קלתך וגם הנה הערה לזנוני ואומר יוציאו ותשרף. ובסוף היא אומרת, הקרנה למי החותמת והפתילים האלה? אתם יודעים מה זה להודות על דבר כזה? אני פסקתי את גזר דין המוות, בסוף אני צריך להודות שזה אני עצמי הייתי. ביהודה אתה יהודוך אחיך. את הודית ולא בהיתת, אומר התרגום אונקלוס. הודית ולא התביישת ולא נרתעת ולא פחדת להודות. ככל שהטעות יותר גדולה, הקושי שבהודעה שלה הרבה יותר גדול. ככל שהאדם יותר רחוק מהאמת, יותר קשה לו לחזור אליה.